היי חברים, אז אני פוטיטו, זה חשיפת הפנים. אז היום אני קניתי את זה, את הדבר הזה שאומרים שהוא חמוץ. אז היום אנחנו נבדוק אם זה שקר או אמת. וואו, זה נעים. זה נעים רצח. טוב, למבחן הטעימה. וואו. וואו. חבר'ה, בהתחלה זה קצת מגעיל, אבל אחרי זה זה ממש טעים. טוב, חבר'ה, זה הסרטון להיום. בסרטון הבא אני הולך לעשות חשיפת חדר. שימו סאב ולייק. נתראה בסרטון הבא.